אז שלום למאזינים, שלום לצופים, ברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרת הפודקאסטים שלנו כאן במקיף א'. אחרי הייצוג למין הגברי, המעטים שיש במערכת החינוך, אנחנו מגיעים למין הנשי, ואני גאה לארח מולי את מעיין חמד. אהלן. מורה לביולוגיה, מחנכת כיתת מחוננים, מוזיקאית. בדימוס. בדימוס, מדובבת לא בדימוס, ועוד הרבה פעלים. בקיצור, יש לכם היום פרק עם המון דברים, אנחנו נכיר את מעיין קצת יותר טוב. אז קודם כל, מה שלומך? וואו, אחלה. אני חושבת שזה הקיץ שהכי רציתי שיגמר אי פעם, ואני ממש שמחה לחזור. באמת? כן, יש לי תינוקת בת שנה בבית, והייתי צריכה קצת אנשים טיפה יותר מבוגרים. עכשיו אני מבין למה כל כך רצית לחזור. טוב, אז בואי נתחיל בסגירת המעגל שלך. מי שלא יודע, את למדת פה במקיף א'. נכון. את למדת במגמת ביולוגיה ומוזיקה, וסגרת מעגל בזה שחזרת ללמד במקיף א' ביולוגיה, והתחתנתי מוזיקאי. לגמרי, זה בדיוק הסיפור. יפה, אז בואי תרחיבי לנו טיפה. אז לא חשבתי שאני למד במקיף אף פעם, וכשהחלטתי שאני עוזבת את המקום העבודה הקודם שלי, עדנה תורג'מן פשוט הכריחה אותי, את חייבת להביא לי קורות חיים למקיף, ופשוט הגעתי איתה למקיף, וזכרי ישב במשרד, והוא צעק לי, ספירר, באת לעבוד אצלנו סוף סוף. ספירר זה השם משפחה הקודם, כולם קראו לי ספירר. אוקיי. וברגע שהוא עשה את זה, הייתה לי תחושה של, נראה לי, הגעתי הביתה. כן, ואז החלטתי שאני נשארת פה. אוקיי, וכשהיית תלמידה, ידעת שזה משהו שאת רוצה? רצית להגיע להוראה? מבפנים, כן. בתכלס, אני חושבת שחלום הילדות שלי היה להיות מורה לספורט. אוקיי. זה עוד לא קרה, זה יקרה. אבל באיזשהו שלב אתה מתבגר, ואז אתה אומר, מה פתאום, מורים? מה זה? זה לא, אני אהיה מורה, אין בזה כסף, אין בזה... אבל אז אתה מתבגר מספיק, וכשהגעתי למצב שאני, אוקיי, אז מה באמת אני רוצה לעשות עם החיים שלי, אז לשם חזרתי, למה שרציתי באמת. למה דווקא ביולוגיה? אני חושבת שזה מה שהכי הבנתי תמיד, גם כתלמידה, גם באיזשהו מקום, כמה שאני הייתי גם בתוך עולם המוזיקה, תמיד הרגשתי שאני יותר טובה בביולוגיה, וגם היום אני מרגישה שאני מלמד את המקצוע, את המשהו שאני הכי טובה בו. וזו הסיבה גם שאני לא מתעסקת במוזיקה, כי אני לא מרגישה שאני הכי טובה בזה. אוקיי. ואת הכי טובה בביולוגיה. מה שאני מסוגלת להיות, כן, הכי טובה שלי. ובספורט, כי רציתי להיות מורה לספורט. אז זהו, אז אני גם ספורטאית לשעבר. אוקיי. דוד שניידר, פה היה מאמן שלי, אחד האנשים שהכי השפיעו עליי פה בתיכון, דרך אגב. ובאיזשהו שלב הייתי צריכה לבחור בין הספורט למוזיקה. כן. ובחרתי במוזיקה. אבל הספורט תמיד נשאר פה. אוקיי, אנחנו כבר נגיע למוזיקה, כי זה באמת משהו שאני לא יודע אם להגיד סוחבת, כי סוחבת יש לזה... סוחבת, סקסופון זה כבד, סוחבת. כן, קונוטציה שלילית, אבל זה משהו שאיתך תמיד. אבל איך זה להגיע לבית הספר שבו למדת, והפעם על תקן מורה? אני מתאר לעצמי שעם השנים היו מורים שלימדו אותך, ואולי עדיין נמצאים, ואת פוגשת אותם בחדר מורים. איך החוויה הזו? אז בהתחלה זה היה מוזר. בהתחלה גם הייתי מספיק צעירה בשביל שיגרשו אותי מחדר מורים כשהגעתי לעבוד כאן, זה היה מאוד מצחיק. אסור לתלמידים להיכנס לקחת מים. כן, כל פעם שבאתי, בעיקר עם החלב, בילה הייתה מסלקת אותי החוצה עד שהייתי מסתובבת והייתה קולטת עם מי מדברת. זה היה קצת מוזר בהתחלה, רוב המורים שלימדו אותי עדיין נמצאים פה, אבל יש גם יתרון כמחנכת, לדוגמה, הייתי מספרת לתלמידות שלי, איך הצלחתי לדבר עם ליאוניד שיעלה לי את המגן עוד קצת במתמטיקה. אוקיי. אז את נותנת להם טיפים. כן, יש טיפים, יש זה. והטיפים אבל עומדים במבחן הזמן? הם עומדים, ומה שמדהים זה שדברים היום אני מבינה דברים שראיתי כתלמידה, ואני רואה מהצד השני, אז יש לי איזושהי תמונה שלמה,
ואני מרגישה שאני הרבה פעמים יכולה לתווך לתלמידים שלי סיטואציות שהן אולי חושבים אותם בצורה כזאת, אבל אני קצת רואה את זה גם מאחורה, גם מהצד, גם... אני מאוד אוהבת לעבוד עם המורים שלימדו אותי, בעיקר כי הייתי ילדה חננה, בוא, כאילו, הייתי ילדה טובה, המורים אהבו אותי, לא היה איזה... כן. אז זה מאוד כיף, ויש באמת מורים שתמיד מרגש אותי לפגוש, כי הם באמת נשארים איתי ודחפו אותי קדימה מאוד. אז תני לי דוגמה חוץ מדוד שניידר, יש לך עוד איזה... כן, אז טוב, יש פה מלא, אני לא... זהו, בלי לפגוע, כי יש פה המון מורים, ודרך אגב, גם דיברתי איתם על זה באופן אישי, אז הם גם יודעים. אוקיי. אז אני דווקא אגיד על מישהי שלא נמצאת כאן כרגע, כי יצאה לפנסיה, וזאת שוש נשר, שהייתה המורה שלי לביולוגיה וגם המחנכת, ואני מאוד מנסה ללכת בדרכה. אני הייתי ילדת פופרה, הייתי מפסידה המון שיעורים, ושוש הייתה מזמינה אותי אליי הביתה, והייתה משלימה איתי חומר באופן פרטי. וזה משהו שלא שכחתי לעולם, ועד היום יש לי י"בתים שבאים אליי הביתה לפני בגרויות. ילדי פופרה כאלה גם? לאו דווקא, אז קצת הרחבתי את זה. אוקיי. אבל זה משהו שאני מרגישה צורך כהמשכיות לשוש. בוא נלך למוזיקה. אחלה. כי כמו שאמרנו, אי אפשר להפריד. קודם כל את נשואה למוזיקאי, דודו חמד, האיש והטלטלים. האיש והטלטלים. כן, מי שמכיר ולא מכיר. ואת מוזיקאית בעצמך. תספרי לי על האהבה למוזיקה, איך הגעת לזה בכלל? אז אני קודם כל קוראת תווים לפני שאני קוראת עברית, לפני שידעתי לכתוב מה היה נכון, באותיות דפוס. סתם ילדה, בבית, ההורים פשוט שלחו אותי בגיל 5 לקונסרבטוריון. זה היה הסיפור, זה הכל. וזהו, ופשוט לא עזבתי מאז. אוקיי. לא עזבתי מאז. בסקסופון בחרתי מהסיבה הכי הגיונית שגם היום נראית לי. הייתי בת 11 או 10, והייתה סדרה על איזושהי להקה, והסקסופוניסט שם היה פשוט נורא נורא חתיך. אז זהו, אז רציתי להיות כמוהו, ובזה זה התחיל ועדיין ממשיך. איזו סדרה זו הייתה? אני לא זוכרת, זה היה איזה פיילוט, זה מת אחרי איזה 3 פרקים. ואת זוכרת איך הסקסופוניסט נקרא? לא. אני רק זוכרת את התחושה. אז רצינו להפתיע אותך, הבאנו אותו לפה. כן. אבל את מנגנת רק על סקסופון? אני מנגנת רק על סקסופון. אוקיי, ומה הקריירה המוזיקלית שלך כוללת עד כה? ניגנתי בכמה הרכבים. איזה? תני לנו שמות. אוקיי, אז קודם כל הייתה את להקת מצ'ומרה, האגדית, שם פגשתי את דודו גם. באמת? שם הכרתם? הכרנו בלהקה, כן. וואו. מה הוא עשה? זו הייתה בעצם הלהקה של דודו. אוקיי. הוא מצ'ומרה בעצם, באמת? אפשר לא להגיד. ידעתי את זה. כן. וואו. שירים, כתיבה, לחן, הפקה, כאלה. אוקיי, יפה. אז שם הכרנו, וזה היה בכיתה י"ב. כמה זמן אתם ביחד? כאילו, מתי התחתנתם? לא, זה לא, ביחד אנחנו מ-2001, אז כן. הרבה זמן. הרבה זמן, כן. 25 שנים. תעשו את החשבון לבד. עכשיו עשיתי 25 שנים. כן. אז זהו, ואני חושבת שברגע שהצטרפתי ללהקה, אז נתן לי המון תחושת ביטחון, ואז גם הלכתי לאודישנים לתזמורת צה"ל, ולהפתעתי הרבה מאוד התקבלתי. למה להפתעתך הרבה מאוד? כי נגיד, אני מודה שאני לא מכיר ולא שמעתי, אבל מרגיש לי שאת מאוד מאוד אוהבת את זה. ומי שמאוד מאוד אוהב את זה, כנראה גם רוצה להתמקצע בזה, אז למה את מופתעת שהתקבלת? יש קטע בעיקר אצל נשפנים, לפחות בתקופה שאני הייתי יותר צעירה. תזמורת צה"ל זה איזשהו גג כזה, איזושהי תקרה כזאת, שזה לשבור אותה ולהצליח להגיע אליה, וזה משהו שתמיד חלמתי עליו, ותמיד היה לי בראש שום סיכוי שאני אצליח להגיע לזה. ואז זה קרה. וזה היה באמת מדהים. וואו. זה קרה, זה היה מדהים, וזה מילא אותי כל כך, שהרגשתי שסיימתי עם זה. באמת? כן. זה ממש סוג של להרגיש שהגשמתי את החלום, הוא היה כמו שדמיינתי, אבל אני שבעה. כאילו, אי אפשר להגיע ליותר מזה, או שעשית את זה? אפשר להגיע ליותר מזה, אבל הרגשתי שמיציתי. וואו. דווקא מהתזמורת הבנתי שמוזיקה זה לא היה דבר שאני אתעסק בו בחיים. אוקיי. אבל עדיין, אחרי הצבא, עשית עוד כמה דברים במוזיקה? ניגנת פה ושם. כן, המשכתי, אני עדיין מנגנת.
מי שלא ראה, את מנגנת בטקסים. כן, נכון. כן. אני עושה תיקון, אני מעולם לא הסכמתי לנגן כשהייתי תלמידה פה, מעולם. הטקס היחיד שניגנתי זה היה סוף י"ב, ועכשיו אני עושה לי תיקון, אני כמעט בכל טקס משתתפת. את יודעת, זה מצחיק, כי כשדיברנו לפני הפודקאסט, אז את ישר הסכמת, אפילו התנדבת להגיע ולדבר, וכשאמרתי לך שאני רוצה לשמוע איזה קטע, עכשיו, לפני שנכנסת לאולפן, הייתה התלבטות קלה, כאילו לדבר היה לך הרבה יותר קל מאשר לנגן. תמיד. ולמרות שאת אמרת שאת קראת תווים לפני שקראת עברית. נכון. אז למה זה ככה? אני חושבת שיש לי עדיין, וזה תמיד יהיה כנראה איפשהו, איזשהו חוסר ביטחון בכל מה שקשור במוזיקה. אוקיי. אין לי את הנקודה להסביר איפה זה נמצא, אבל נגיד בתחילת השיחה הייתי יותר נינוחה, ועכשיו אני יודעת שעוד מעט אני אנגן משהו, אז אני עכשיו מתחילה להתרגש. אוקיי. זה ממש ככה. אבל זה חשוב לי להתגבר על זה, כי הכלי הזה הוא כבר חלק מהגוף שלי. ותגידי, איך זה להתנהל בבית מנגן? כי את מנגנת גם אם לא פול טיים, דודו בעלך כן פול טיים, אבל אתם כאילו בית מוזיקלי. כן. איך זה בא לידי ביטוי? מה, אתם הולכים הרבה להופעות, הילדים מנגנים, איך זה עובד? כן, הולכים הרבה להופעות, הבת שלי הייתה בהרבה מאוד הופעות. בתכלס זה נורא מצחיק, כי כל פעם שדודו מנגן על הפסנתר, אז ליבי צועקת עליו שיפסיק, כי זה מעצבן אותה. מצד אחד, מצד שני גם לומדת לנגן, כי זה כן משהו שהיא רוצה. בתכלס אין לה ברירה. בוא. זהו, אתם תיחסו עליהם, היא לא תצא מוזיקאית? לא, היא לא אמורה לצאת מוזיקאית, היא תעשה מה שהיא רוצה, אבל לדעת לנגן בכלי נגינה, היא תדע לנגן בכלי נגינה. אוקיי. זה חלק מהחינוך מבחינתי בבית. הבנתי. בגדול, מבחינתי בית, זה, אם יש בזה פסנתר וכלב, אז יש בית. הבנתי. ואיך את מביאה, אני לא יודע אם זה את המוזיקה עצמה, או את המשמעת, או כל מה שמתלווה למוזיקה, איך את מביאה את זה להוראה, לחינוך? או שאת לא מביאה בכלל, זה גם בסדר. וואו, אני לא יודעת, אני צריכה לחשוב על השאלה הזאת, יש בזה המון משמעת. אני אגיד לך, הייתה תקופה שקצת לימדתי סקסופון, לימדתי תלמידים, שנאתי את זה וסבלתי מזה מאוד, מהסיבה הפשוטה שלא יכולתי שילדים יתייחסו לזה כאל חוג. לא מקובל עליי שילד לא יתאמן בבית, זה לא נראה לי הגיוני, זה ממש סבלתי מזה. מה, שהם באים, מנגנים והולכים הביתה ושוכחים? כן, שזה חוג, והם קוראים לזה חוג, זה היה יוצא לי צמרמורות שהם קוראים לזה חוג. כי מה, כי זה קצת מקטין את זה? כי את רוצה יותר מקצועי? זה חשוב מדי. הבנתי. ובכיתה יותר קל לי שלא עשו שיעורי בית, שלא מעניין אותם ביולוגיה, שהם, מה את עכשיו מדברת איתי על מדעים? עם זה אני יכולה להתמודד. אבל למוזיקה יש כנראה חשיבות יותר מדי גדולה בשבילי, שלא יכולתי ללמד את זה בגלל זה. אוקיי. אז תסבירי לי, או יותר נכון, תסבירי למאזינים, אולי יש לנו גם כמה תלמידים שיאזינו לפרק הזה. כשמדברים על ביולוגיה, אנחנו, כמו שאמרת, אנחנו בדרך כלל חושבים על אנשים עם חלוקים לבנים במעבדות, ואת מצד אחד יש לך את החלק המדעי שהוא נורא נורא חזק אצלך, אבל יש לך הרבה גם חלק אומנותי. גם מוזיקה, ספורט, כל מיני דברים כאלה, זה כאילו, זה שילוב של משהו נורא סטריקט, נורא נוקשה מצד אחד, מצד שני משהו נורא חופשי. תסבירי לי את השילוב הזה. אני חושבת שזה אותו דבר. דווקא הסטריקט והנוקשות, מבחינתי זה יותר המוזיקה. באמת. מוזיקה זה מתמטיקה. אוקיי. זו שפה, יש לה חוקים, יש לה מרווחים, יש לה חישובים, אבל כביכול יש גם יותר יצירתיות, יותר לפתוח את הראש מאשר ללכת לפי, לא? אני לא חושבת. אוקיי. אני לא חושבת. אני לא מוזיקאי, אז את יודעת יותר טוב ממני. אני לא חושבת, אני מסתכלת על עולם המדע, ומה שאנשים חשבו והמציאו ועשו, וקרה להם בטעות, וזה אותו הדבר. אוקיי. מרגיש לי אותו צד במוח. הבנתי. ואיך את מדבררת את זה לתלמידים, שחושבים משהו אחד על ביולוגיה? אז זהו, שאני לא באמת מדבררת את זה, אני מנסה פשוט שיהיה כיף, זה הכל. שיהיה כיף, שיהיה מעניין, זה לא תמיד מצליח, אי אפשר שכולם יאהבו את זה. אני כן מסבירה את החשיבות של בואו שנייה נלמד רגע איך הגוף שלנו עובד, רק בשביל עצמנו. לפעמים זה עוזר, לפעמים זה לא. אבל בסדר, יש לנו מספיק תלמידים שמגיעים ללמוד אצלנו. אז עכשיו, אם המאזינים שלנו, אם הייתי אומר להם לפני זה לעצום עיניים, הבאר שבעים בטח, ורק להקשיב לקול שלך, יכול להיות שהם היו מזהים את הקול שלך, כשדיבבת
כל מיני פעילויות, דברים שקשורים לעיריית באר שבע, או בכלל לעיר, נכון? כן, אני כזה, זה ממש כיף. אני עושה קריינות לכל מיני דברים, בעיקר, יצאה בעיקר דברים של עיריית באר שבע. הדבר האחרון היה, הטקסים של יום הזיכרון. אוקיי. זה היה הדבר האחרון. רוב שינויי תנועה. תני לנו איזה משהו, אנחנו עוד פעם, כמו בפרק הקודם, אני אומר, שום דבר פה לא ממומן, אנחנו לא מקבלים כרטיסים לשום מקום. אז סבבה, אז אני אעשה, דווקא את פסטיבל סמילנסקי השנה לא קריינתי, אבל בשנה שעברה זה היה כזה, פסטיבל סמילנסקי, ואז המשיך והמשיך. ומה עם שינויי תנועה? תני לנו איזה כבישים סגורים או משהו? אוקיי. לא, בוא נדלג על זה, אני עכשיו לא מצליחה לחשוב על איזה כביש סגור, איפה אני אצא טמבלית, משהו ברמות יהיה בנבנוי. אוקיי, בסדר, אבל הבנתם את הרעיון. אז אם יוצא לכם לשמוע כל מיני דברים שקשורים לפעילויות ודברים כאלה שקורים בעיר באר שבע, יש סיכוי סביר שזו את. יש מצב שהקול שלי שם מאחורה, כן. יפה, יפה. אז את רואה, זה הטרבת פעלים, ועכשיו מגיעה השאלה המתבקשת, מתי יש לך זמן לכל זה? אין לי. אוקיי. זהו. בסדר. תשובה טובה. אין לי, אני דחיינית, וכבן אדם דחיין אתה איכשהו מצליח למצוא מה לעשות מתי, ואז ברגע האחרון אתה עושה את הכל. נכון. אני מסכים. סתם, בסוף זה כל דבר בא על חשבון משהו אחר, זה הכל. אז רציתי לשאול אותך, ונגעת בזה קצת עכשיו, מה את אוהבת בהוראה? אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על כיתות מחוננים, לא על חינוך, על בכלל, מה את אוהבת בעולם הזה שנקרא עולם ההוראה? אוקיי, אני אקרא לו עולם החינוך. עולם החינוך, יותר כיף לי לקרוא לזה, הוראה, יש לזה גם קונוטציות אחרות. החינוך, החינוך. אני אוהבת את ההתעסקות, את האינטראקציה, את הילדים, את התחושה שיש ילדים שיצרתי איתם קשרים שאני בקשר, עד היום הם כבר מרגישה סקנה. יש תחושה שאתה משפיע על מישהו. אוקיי. וזו תחושה שאתה מקבל פידבק שהוא מיידי. אם אני אשווה את זה לעבודה במעבדה, אז סבבה, אז אולי איזה חיידק שעבדתי עליו, ונגלו איזה חלבון, עוד איזה... אבל יש פה איזשהו פידבק מיידי של הכרת תודה שהיא מיידית, או גם מיידי, אם עשיתי טעות, הם ישר יגידו לי בפרצוף. אני בכלל פשוט נהנית להיות במקום שאני יכולה להיות אני לחלוטין, עם כל המנעדים, והם מקבלים את זה, ואני מקבלת אותם גם כמו שהם. אני פשוט נהנית. אוקיי. ברוב הזמן, כן? בואו לא. כן. רוב הזמן כיף לי, נכון. ואם אני אגדיר את החינוך, הוא פשוט רכבת הרים, וזאת לא רכבת הרים של שנה. זאת רכבת הרים שבאותו יום יש את אותו רכבת. כן. אנחנו עולים ויורדים, ושוב, לא משעמם. לא משעמם, זה נכון. טוב, אנחנו התחלנו מסורת בפודקאסט, אני אמרתי את זה בפרק הקודם, שזה פשוט קרה, זה יקרה גם עכשיו. מעבר למוזיקה, ואת עושה המון דברים, את חוטאת בעוד משהו, אמרת לי, שזה אפייה. נכון. אז מה את אוהבת, איך הגעת לזה, ומה אנחנו נקבל בחדר מורים כהבטחה מצולמת? יפה, זהו, אני אפילו אחרי הפודקאסט בישי, אמרתי, אני אבוא לפה עם מוגה, אין לי זמן, אז זה לא קרה, אבל סבבה, אנחנו... זה מצולם, כמו שאמרנו. נביא עוגיות ליום ראשון, זה חדר מורים, זה גדול מדי בשביל עוגה אחת. אני מתה על האומנות. זה עוגות מעוצבות, ולעשות זילופים ועניינים, ואני יכולה להיות מושקעת באיזה יום שלם, וזה באמת מה שיעשה לי את ה... אוקיי, נרגעתי מהשבוע הזה, מה קורה עכשיו? הבנתי. אז זה כמו תרפיה קטנה. כן, זה באמת תרפיה. עד שהבת שלי מסנג'רת אותי לכל עוגה בכיתה, ואז זה כבר נהיה קוץ זה, אבל בגדול זו תרפיה, כן. בסדר גמור. אז את מההורים שמתנדבים להכין את העוגה שהם מותנדבים. מותנדבים, כן. אוקיי, בסדר. אז לפני סיום, דיברנו הרבה על מוזיקה, אז עכשיו הגיע רגע ממנו חששת. כן, אני אנגן, אני לא... את הולכת להוציא את הסקסופון ולתת לנו קטע קצר. נכון. קדימה. יפה, אז רגע. אז בגלל שאני מתרגשת, אפילו כתבתי לי את התווים. אני בינתיים אספר למאזינים ולצופים שלנו, שהם מוזמנים להאזין לשאר הפרקים שלנו, שיעלו בעזרת השם, ושיהיה לנו כמה שיותר פרקים. לכל המורים ואנשי ההוראה והתלמידים מוזמנים להאזין ולהצטרף אלינו.
ואנחנו נסיים את הפרק עם קטע של מעיין, על מה אנחנו אתם תזהו את השיר, אנחנו נזהה את אני השיר. פשוט רציתי לנגן משהו שעושה לי תחושה אופטימית. יאללה, קדימה. אוקיי. יפה מאוד. מספיק לנו. יפה מאוד. תודה רבה, מי שלא זיהה, תחפשו את זה ביוטיוב הקרוב אליכם, לי זה תמיד עושה קונוטציה של שירת מקלטים, השיר הזה. גדול. אבל בנימה אופטימית זו, שיהיה טוב לכולנו, ונשתמע ונתראה בפרק הבא. תודה. ביי, ליאור, היה לי כיף. תודה.